بكر طب العالم انا هلدينك يا هل سيخا اخي باي لما شاء كتب امي ولا ماشي ما خاين شي ريت تخبر بخنيون امرتي لك اسوت لك امبوش يا ما امبوش كوسوكتو ينال دينك يا تلفون ايه القلب يتر لمتا لو ما كوره יאללה שבת שלום שבת שלום חולה יאללה, הייתי שואל, מה? גיבלת? לא, לא גיבל. איזה מצחיק אתה, יאללה. בוא להורג, אני רוצה לדבר איתך. לרעיין, לרעיין. מה קורה, חיים שלי, מצטער על ההבלה. יואו. כל טוב? אני עוצר את הוידאו עכשיו, אני עושה תמונה, סבבה? תמונה בפריזה שיפה. מוכן? 2, 3 ו... לא לזוז. 1, 2... זה גם וידאו, אוהב אותך, ביי אחי. שנה טובה, פאולינה! מה קורה, כפר עליי? שנה טובה. אני בדיוק היום מקשיבה לברכה מחברה שלי. שנה טובה, גמר חתימה. שנה טובה לך, מאמי, גם. אוהבים אותך. עכשיו זה הולך לכבוש את הפייסבוק, כל החג יגידו לך, צ'ילו הביא אותך. זה המתנה לחג ממני. אוהבים אותך, ביי כפר. הספקת לצלם את פינית? מה זה איתה? אני עושה עם עכשיו! לא נורמלי! הספקת לצלם אותה? לא! מה? לא הבא!
אתה יודע מה עשיתי? מה עשית? הדבק! נו. זה לא עבר בין המחשב! מה קרה? נפל המחשב, לא? הרסת אותו! מה? לא, הרסתי כלום! לא טומטם! עובד. אני נשבע לך! עובד. אני אתבע אותך! מה, זה טומטם? לא יסלח! מה, אתה מטומטם? אתה מבגר! מה יכול להיות? שוטר, יש בו גנבים! וואי, סליחה אחי, מה קורה? שוטר, יש בו גנבים! שוטר, יש בו גנבים! שוטר, יש בו גנבים! כן, כן. אתה תגידו לי את זה! אתה תגידו לי את זה! מה לא מובן? כמה אלה? מה אתה צועק? מה אתה רוצה? אין, את דפוק, תוריד את האוזניות. שחר ושילו, אין על זורדק, יאל! היי, היי, לא, לא! לא, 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 רגע, שנייה, לצחוק, יא מניאק! משתה! לצחוק, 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 שחר, בוא רגע! אם זה היה אתר, אתה מת, תזכור מה אני אומר. יאללה, מה, אתם ילדים? זה סאק, יא מניאק! שחר ושילו, אין על זורדק, יאל! רגע, אתה... תגיד לי, מה עם ה... זה... רואי, מה יש לך פה? אין על דינק, יאללה! אין על דינק, יאללה! מה קורה? אוהב אתכם, שיהיה לכם יום נפלא, כפר עליך. שינו בתאבון! בתאבון, אחי, בואי, בואי, מה... אמא, הרגת אותי עם האוכל הזה היום. סליחה, יש לכם פה שירותים? יש פה שירותים? יש פה במספר. סליחה. כמה נשק של צ'נקין, נעל דינק, יאללה! איתי המניאק! לין על דינק, יאללה! וואי. איזה אקדות, חכי רגע, צריך לדבר איתך. תגיד, what are you, an idiot? אני לא מאמינה! היי! תגיד לי מה, אתה מטומטם? מה? מה קורה? רוצה לקנות רק את הכותרת. מה אני אעשה עם שער העיתון עכשיו? לא יכולה למכור אותו בלי זה? זה נראה לך הגיוני? מה הגיוני? כמה עולה עיתון? שאני מגיע לקיוסק. כמה עולה עיתון? 12 שקלים. תן לך 3 שקלים, ככה את הכותרת, בסדר? מה? ביי. תגיד לי, מה יש לך? מה אתה? לא בסדר? אתה ממש לא... תחזירי להם את זה, אני צריך רק את זה, בשביל גל בנימין, מה אני צריך את כל העיתון? אני לא קורא ראשך, אם אני אלה בן שלוש? תקנה את העיתון, תקרא מה שאתה... עכשיו צילמתי טימא שם. אל תקנה את זה. כמה עולה העיתון? 12 שקל. לא יודע לך 12, מה אני... זה לא בסדר, תגיד לי מה, אתה נוכל... אז תני לי גם את שר העיתון. חי, 12, אתן לך את כל העיתון. אני לקחתי את כל העיתון, יופי. ביי. העליתי את זה בסוף לאתר! תן לי, הרגת את רבי, נו!
סליחה, אני מצטער. סליחה, אני מצטער. סליחה, אני מצטער. תחתים אותם, תחתים אותם. בוא, בוא, בנות, אני צריך להחתים אתכם. בן זונה, די! בן זונה! נגמר! אה! על העבוג, יא! בן זונה, מה אתה פה? איפה שירותים בפארק? תודה.